היי חבר'ה, שלום, לי קוראים עודד שובל מחברת אלבריה. יש פער אדיר מבחינתכם כסוחרים בין עולם הכלים הטכניים לעולם הניתוח הטכני. אלה שתי עולמות שונים. אנחנו בדרך כלל מצמידים אותם ביחד ומייחסים את הכלים הטכניים לניתוח טכני, כי זה חלק מהעבודה שלנו כמנתחים טכניים. כשאנחנו ניגשים לנתח טכני, אנחנו משתמשים בכלים טכניים. עכשיו תארו לכם שהכלים היו עובדים, שזה היה כל כך פשוט, שזה חוצה את זה, או זה קורה ככה, או מתנד הסטוקסטי עושה אירוע כזה או אחר, הדברים היו עובדים. אז השוק הזה לא היה מתקיים, הוא לא היה מתקיים. בסך הכל רוב הכלים הטכניים מגיבים למחיר. בדרך כלל ההתנהגות שלהם זה הגבה למחיר. מתי הכלים מעניינים? כשהם פועלים בצורה הפוכה למחיר. ואז הם מתחילים אולי להיות מעניינים ויכולים לכוון אתכם לכיוון השוק אולי עתידי. כלים טכניים יכולים לעזור לכם לתזמן. כלים טכניים יכולים לעזור לכם לממש עסקאות. כלים טכניים יכולים לעזור לכם להגדיל עסקאות. וכלים טכניים יכולים לעזור לכם גם להישאר בעסקה, להגיד זהו, זו עסקה טובה, אני גם אשאר בה. כלים טכניים יכולים לעשות הרבה דברים. אבל כלים טכניים זה לא ניתוח טכני. ניתוח טכני זה ניתוח של הגרף עצמו, על מנת להחליט או לחזות מבעוד מועד את הכיוון של השוק. אתם לא יכולים, למרות שזה גם עובד הרבה פעמים, אבל לסמוך רק על כלים טכניים שעל פיהם תפעלו, כי אז אתם נכנסים לטרד בלי להבין אותו. כי אתם פועלים על כלי שמגיב למחירים של השוק. ואם המחירים של השוק פתאום יתנהגו בצורה שונה, אז הכלי גם אולי יגיב בצורה שונה. לכן מה שאתם צריכים ללמוד, קודם כל, זה ניתוח טכני. ובאמצעות הניתוח הטכני, הניתוח של הגרף עצמו, אתם תשתמשו בכלים הטכניים למטרות עזר, למטרות סיוע, שוב, למטרות תזמון. כי בשוק המתח תזמון זה דבר קריטי. אתם יכולים לחזות כיוון טוב של השוק, להיכנס בזמן לא נכון, להפסיד בעסקה, ואחרי זה ילך לכיוון. זאת אומרת, אתם יכולים להיות חוזי כיוון, כאלה שיש להם תחזיות כיוון מעולות, ולמרות זאת לא תרוויחו כסף. כי יש חשיבות גם לתזמון. ופה הכלים הטכניים דווקא מאוד יכולים לעזור לנו. זאת אומרת, אני לא בא ואומר, אל תשתמשו בכלים טכניים. בהחלט אפשר להשתמש בכלים טכניים, וזה לא משנה איפה אתם משתמשים, כי הכלים מאוד דומים. RSI מאוד דומה למומנטום. ה-MACD גם מאוד דומה לעוד כל מיני כלי כוח, כן? בהתנהגות שלו, כמו המומנטום, כמו RSI, כמו ה-IDX, ויש כאלה עוד הרבה. אוקיי? לכן אני הייתי עושה את ההפרדה הזאת. לומד, מכיר כלים טכניים, מכיר את ההתנהגות שלהם, שכאשר אני נתח גרף בצורה טכנית, אני אוכל להשתמש בכלים הטכניים לנהל לי את העסקה, לתזמן לי את העסקה, לממש לי את העסקה, לצאת מהעסקה ולעשות עוד כל מיני דברים בדרך כאשר אני מנהל את העסקה. זהו חבר'ה, זה לגבי כלים טכניים וניתוח טכני. שיהיה לכם בהצלחה.